השבוע פרסם משרד החינוך את אחוזי הזכאות לבגרויות. שר החינוך התפאר במגמת העלייה שבאחוזים, אלא שלא בכל ערי הפריפריה, אפילו לא בערי הצפון המרכזיות. רן בר מאוס כתבנו עם הנתונים הצפוניים. מאיפה את בקנדה? וינפג. הכירו את ג'ודי, מורה לעברית מקנדה, שנחתה לו מזמן בארץ הקודש, בזמן שאותה היא מתארחת בקריית שמונה, ואחרי מספר מפגשים עם מערכת החינוך המקומית, היא פשוט לא מפסיקה להתפעל. כולם חכמים ומצטיינים בבית ספר, הם עסוקים כל הזמן, אבל הלימודים מאוד חשובים, והם מצטיינים בזה, וזה עשה רושם גדול עליי. עם פרסום נתוני הזכאים לבגרות, יש לקריית שמונה במה להתגאות, מעל ל-61% זכאים ועלייה של 15% בארבע שנים האחרונות. בעיר הצפונית בישראל הכל אולי נראה ורוד, אבל בשתי הערים הגדולות, צפת וטבריה, אלה שמתיימרות להיקרא בירת הגליל, המצב לא ממש דומה, לפחות לא על הנייר. בצפת שיעור תלמידי י"ב הזכאים לתעודת בגרות עומד על 49% בלבד, זו עלייה משנה שעברה, אבל עדיין מעמיד את צפת במקום ה-119. לדברי ראש העירייה המקומי אילן שוחט, על הנייר ובפועל, המציאות שונה לגמרי. פשוט, אם מכניסים את המגזר החרדי שלא לומד לבגרות ולא ניגש לבגרות, אבל כן יושב לי על הסטטיסטיקה, אז אנחנו רואים שלמעשה צפת נמצאת במקום מרכזי בטבלה עם 50%. אבל כאשר מנקים את אותם אלה שלא ניגשים מלכתחילה ולא לומדים מלכתחילה את הבגרות, צפת היום היא בחמישייה הפותחת של מדינת ישראל. גם דרומה יותר בטבריה די דומה, למרות עלייה יחסית משנה שעברה, המספרים עדיין נמוכים. שיעור הזכאים לבגרות עומד על פחות מ-50%. הנתון הזה מציב את טבריה מקום אחד אחרי צפת במקום ה-120, אחרי יישובים חלשים כלכלית, כמו שפרעם וכפר קנה. אם אנחנו ניקח את החתך של האוכלוסייה בטבריה, מבחינת מצב סוציו-אקונומי, הוא לא הכי טוב. הורים גם מתקשים היום לתת שיעורים פרטיים, סגל ההוראה בבתי הספר התיכוניים, אני חושב שיש כמה מורים שצריכים לפרוש או לעזוב. בשאר המועצות הגליליות המבוססות יותר, האחוזים עדיין גבוהים, למרות ירידה יחסית משנה שעברה. במועצה האזורית גליל עליון הזכאים לבגרויות עומדים השנה על 65%, במועצה האזורית עמק הירדן עומד השיעור על 67%. אני חושבת שהבגרויות יכולות לעזור לתלמידי קנדה. ובחזרה לג'ודי שתחזור בסוף החודש לקנדה, שם כל פורמט בחינות הבגרות כלל לא קיים, היא תחזור לארץ מולדתה עם טיפ קטן. לדבריה, קונספט בחינות הבגרות יכול רק לעזור לתלמידים.